ראשיתה של חקירה מדעית בשדה היא ההתבוננות. רצוי להתבונן היטב בשטח ולנסות לסרטט סרטוט ראשוני של הגורמים המרכזיים הנראים לעין. עצים, שיחים מרכזיים, אבנים גדולות וכדומה. כדאי גם להתבונן בתצלום אוויר של האזור ולמקם את השטח שבחרנו בהקשר הכללי. לאחר מכן, ניתן למדוד את התנאים האביוטיים בשטח. טמפרטורה 20 מעלות. רוח 3 קילומטר לשעה. לבדיקת הטמפרטורה מתחת לאבן, או בחינה של מיקרו-אקלים מתחת לשיח וכדומה, ניתן לחבר אל רב המכשיר חיישן גמיש, המוכנס אל מתחת לאבן או אל מתחת לנשורת העלים. כמו כן, ניתן למדוד את טמפרטורת הקרקע בעומקים שונים באמצעות מד טמפרטורה דיגיטלי ננעץ. הלחות היחסית באדמה ניתנת לבדיקה באמצעות מד לחות.